ברוכים הבאים לשיעור הראשון. בשיעור הזה אנחנו כבר הולכים ללמוד איך לבנות הצעה שאי אפשר לסרב לה. מה זה בעצם אומר? זה אומר איך להפוך כל מוצר שיש לכם, מוצר או שירות, ממשהו סטנדרטי, משעמם, שנראה כמו של המתחרים, שהוא לא בולט או מיוחד בשום צורה, למושך, לבולט, אני אפילו אומרת, לסקסי. להפוך את זה למוצר שאנשים ירצו לקנות אותו. כמובן שאתם תלמדו בקורס הזה עוד המון שיטות מחירה, אבל לפני שאנחנו לומדים איך לעשות טקטיקות מחירה, חשוב לי שהמוצר שלכם בפני עצמו כבר יהיה שונה ומיוחד. אז בשיעור הזה אנחנו הולכים להיכנס לעומק, וגם אנחנו הולכים ללמוד את חוקי השכנוע.